יש שלושה מצבים של התודעה. מצב אחד זה מצב שהתודעה בהירה. בהירה זה אומר היא לא תגובתית. בהירה היא רואה את המציאות כמו שהיא. זה אומר היא לא מקרינה את הרעיון של עצמה על המציאות. היא לא מלבישה אותו. היא רואה את זה כמו שזה. נקי. כן? בלי פילטר של משקפיים שצובע את זה. תודעה בהירה יש לה יכולת הבדלה. תודעה בהירה יש לה את היכולת לסליחה. וסליחה נובעת רק כשרואים שמה התודעה מגיעה לתובנה, שמה שהיא מדמיינת שקרה לא באמת קרה, אז קורית סליחה. זה אומר זאת בהירות, נכון? היא מדמיינת שמישהו אחר פגע בה, כשהיא מבינה שהמחשבות של עצמה, כשהיא מינה שהן אמיתיות, הן פגעו בה, אז היא מבינה שמה שהיא מדמיינת שקרה, לא באמת קרה, אף אחד לא פגע בה, אז היא באופן טבעי סולחת. נכון. קודם היא כעסה לאחר, פתאום היא סולחת לאחר. זה בהירות. הבהירות, תודעה שהיא בהירה, יש לה גם יכולת להסיר את תשומת הלב. מה זה אומר? אם יש תגובתיות, היא רואה את זה, ואו שהיא תהיה מושקעת בזה ותזין את זה, או שהיא תעשה בתשומת הלב מזה. היא לא מעוניינת. אין לה שום עניין, כי יש לה בהירות שזה לא משרת אותה אם היא תמשיך להזין את ההרגל הזה. כן? נגיד, מישהו מתחיל להתווכח, במקום להמשיך להתווכח, לראות, עשה בתשומת הלב. ואז אם אין שותף בוויכוח, אין ויכוח יותר. רק בשביל ויכוח, יש חייב שיהיה עוד אחד שיתנגד לזה. אם השני מסכים עם הכל, נגמר הוויכוח. בהירות, עוד פעם, זה דוגמאות של בהירות. זה מצב אחד, תודה בהירה. מצב שני זה בעצם כיסוי. יש לתודעה משהו שהוא מכסה, כמו שטיח שמכסה את הרצפה, לא רואים מתחת לשטיח, מה יש? התכונות והאיכויות של הכיסוי זה כהות, כבדות, חוסר יכולת הבדלה. לא רק שהיא לא יכולה לעשות הבדלה, גם רעיונות שהיא יודעת ומודעת שהם לא אמיתיים, היא בכל זאת מאמינה שהם אמיתיים. מה זה אומר? אם אדם משקר, הוא יודע שהוא משקר, הוא שוכח שהוא משקר כבר, ואיכשהו מאמין שמשהו שהוא שיקר, זאת האמת, הוא משכנע את עצמו שזאת האמת, והוא כבר שוכח בינו לבין עצמו שהוא שיקר את זה. זה כיסוי, זה תכונה איכות בתודעה, כן? היא גם תמצא את כל הצידוקים למה זה אמיתי, כן? אז זה הכיסוי. כיסוי הוא גם מצב של בעצם כמו דיכאון. זה אומר התודעה היא הכבדות, אז היא ישנה, עייפה, היא בעצם כמו שקועה שאוכל מסוים עושה אותו דבר גם לתודעה. גם בבהירות יש אוכל שיש לו איכויות את האיכויות האלה, וגם אוכלים מסוימים יש להם את האיכויות של כיסוי. מאכלים שהם שומנים, מטוגנים, כבדים, עושים את זה. את אותו דבר. גם בצק לחם. אותו דבר. משקיע. בסדר? אז זה מצב של זה נקרא veiling, כיסוי. לכיסוי, אם נגדיר את הכיסוי, זה גורם לדברים להיראות אחרת ממה שהם. זה המנגנון שהכיסוי עושה. הוא גורם לדברים להיראות אחרת ממה שהם. זה אומר, אני לא רואה את הדברים כמו שהם. אז דוגמה הקלאסית שמשתמשים, כשאני רואה נחש,
משהו כיסה על החבל בשביל לראות את החבל כמו שהוא. אם הייתי יכול לראות את החבל כמו שהוא, לא היה כיסוי, לא הייתי מקרין, שזה השלב הבא, את הנחש. ברגע שהקרנתי את הנחש, הכיסוי גרם לתודעה לראות את הדברים אחרת ממה שהם, נכון? כלומר, זה, באנגלית זה make things appear other than what they are. גורם לדברים להיראות אחרת ממה שהם. כן? זה כיסוי. כלומר, כשמישהו מתעצבן ומאשים אחר, יש כיסוי שם שלא מאפשר לו לראות שהסיבה לכעס שלו זה לא מישהו אחר, זה האמונה שלו, זה מחשבה שהיא נמצאת בתוך עצמו. כלומר, יש כיסוי. עד שהכיסוי לא יהיה מוסר, הוא לא יוכל לראות את זה. גם אם אחר יראה את זה בשבילו, כל עוד הכיסוי מתעתע בתודעה אצלו, זה לא, לא, הוא לא יראה. כלומר, אנחנו לא יכולים להסיר כיסוי בשביל מישהו אחר. או שהתודעה בינה לבין עצמה תסיר את זה מעצמה, או שהיא לא. ברגע שרואים את המנגנון ואפשר לזהות את זה, ברגע שאתה רואה את זה בתוך התודעה אצלך, אתה תוכל להתחיל לזהות את זה משתקף אצל כל אחד אחר. ואם תבין שהכיסוי עובד ככה, אתה לא תהיה מתוסקה בזה שהוא לא רואה. כי אתה תבין שהכיסוי כרגע מתעתע בתודעה אצלו, וכל עוד הכיסוי הזה לא יוסר, הוא לא יכול לראות. גם אם אני או אחר מאוד מאוד רוצה, זה לא משנה. כן? זה גם מאפשר לרצות שמשהו אחר אצל מישהו אחר יקרה כשזה לא. זה משחרר, כי אתה יכול לראות. Okay? כיסוי גורם לדברים להיראות אחרת ממה שהם. זה אומר, זה גרם לחבל להיראות משהו אחר, וברגע שיש כיסוי, מיידית קורה עוד דבר. שזה המצב הבא. Projection. הקרנה. אז הקרנה זה תנועה מאוד מהירה של המחשבה. זה אומר, יכול להיות שכאב, התודעה לא מזהה שזה מחשבה, כי היא מכסה. ואז ברגע שהיא מכסה, היא לא מזהה שהכאב זה בכלל הקרנה. היא הקרינה את זה במחשבה אצלה. איפה זה נראה? כי זה נראה שהכאב הוא פיזי. משהו חיסה, ואז זה לא נראה שהכאב הוא רק מחשבה מנטלית. היה שם כיסוי. כן? זה כל כך מהר קורה. הרי כאב זה רק מחשבה. נגיד למי שיש כאב ראש, ניתן לו כדור והוא נרדם, אין מחשבה, אין כאב ראש. איך שהמחשבה מופיעה, והיא תופסת, היא בעצם מתהפך היוצרות, יש שם כיסוי והיא מקרינה את הכאב ראש על הגוף הפיזי. רק הכאב ראש הוא לא בפיזי, הוא מנטלי. יש שם משהו שיושב. דוגמה של כאב, דוגמה איך, מה זה מוחשי. זה משנה מה זה שיושב? לא, זה בכלל משנה. הכל הרי שעושים עבודה, הכל משתחרר, אז מה זה משנה? כן? עוד פעם נחזור, כיסוי והקרנה. עצם ההבנה, מה זה לא משנה, זה לא משנה בעצם. כי מחשבה כמחשבה גם ככה זה דמיון, מה שיוצר את הכאב. אבל עצם זה שאני אראה את התוכן של המחשבה, זה הדרך לשחרר אותה, או שזה אפילו אם אני לא רואה על מה זה יושב בכלל. זה פשוט יקרה, כי אני תופסת כל מחשבה, כאב כמחשבה כדמיון, זה לא משנה מה התוכן שלה. או שאני צריכה לעבור דרך התוכן.
אוקיי, יש אני לי לא תשובה. מתעש... יש... כיסוי והקרנה, כיסוי גורם לדברים לראות אחרת ממה שהם, ובמצב התודעתי יש לה אוניברסלית כל מיני מצבים או התנהגויות או איכויות או תכונות, לא משנה איך נקרא להם. במצב של תודעה בירה יש כל מיני איכויות, תכונות והתנהגויות מסוימות, כן? במצב של הקרנה, גם בהקרנה יש כל מיני תכונות, איכויות ומצבים, התנהגויות של המצב התודעתי הזה. הקרנה זה תמיד פעולה אקטיבית של התודעה. כן? זה אומר שכיסוי הוא יותר פסיבי, הוא לא זז, וישר מולבש על, על בגלל שזה לא זז, זה יכול להסתיר, ואז זה משהו מולבש עליו. מה זה אומר? אם נסתכל על השטיח, השטיח הוא, יש, הוא עשוי מחומר מסוים, והקרנה זה הצבע שלו ואיזה טקס, ומה מצויר עליו. כשאני מסתכל על הציור, אני לא שם לב לחומר, שזה מבד אולי. אני רק רואה את הציור. כלומר, יש, הם כאילו אחד שזורים אחד בתוך השני, כלומר, יש כיסוי והקרנה הם אחד, אחד, הם אחד עם השני, כן? הקרנה היא אקטיבית, כן? וכשהיא אקטיבית, היא גורמת להיראות חיה, ממשית. אם אני אקרין תמונה אחת על מסך, והיא לא תזוז, אין לה שום חיים. איך שהיא מתחילה מהתמונה הזאת, עוד תמונה ועוד תמונה ועוד תמונה, מתחיל סרט, הסרט, למרות שהוא חסר חיים, מקבל כאילו, לכאורה, חיים משל עצמו. אין חיים בסרט. הקרנה יוצרת, יוצרת אשליה של ממשות, וקיום למרות שאין. זה מה שהיא עושה. זה חלק מהאיכויות שלה, הטבע שלה. לכן כשהתודעה היא מאוד אקטיבית, המחשבות נראות אמיתיות. וככל שהיא מגיבה למחשבות שהן בתנועה, זה נראה עוד יותר אמיתי. והיא עושה עוד דבר, היא מקרינה תחושות על הגוף הפיזי, למרות שהגוף הפיזי הוא חסר תחושה. זה הכוח המתעתע של התודעה. כן? באיכויות של התודעה שהיא מאוד אקטיבית, זה אומר, אם נתחיל מהכי נמוך, הראשון הוא יהיה הרבה כעס ותסכולים. אז כל פעם שעולה כעס, תסכול, תדעו, התודעה אצלכם היא בעצם אקטיבית. אז בשפה, אם ניקח אותה איך בידע הם חילקו את זה, זה נקרא תודעה שהיא רג'סית. רג'סית היא מאוד אקטיבית. כעס זה אקטיבי. בין אם אתם, התודעה מזהה את זה או לא, זה לא משנה. כן? אז היא תהיה אקטיבית, ואחרי שהיא אקטיבית, היא נהפכת להיות ריאקטיבית, תגובתית. כן? זה בעצם, זה ביטוי של אלימות, כי אלימות זה רק כבר תוצאה של תסכול וכעס. שבעצם כבר תסכול זה אלימות, כעס זה אלימות, זה רק עלה בסקאלה, ואלימות זה רק הביטוי האחרון של זה. לכן התודעה, אנשים יכולים להיות פסיביים פיזית ומאוד אגרסיביים מנטלית, מאוד פסיב אגרסיב.
וכאילו לא רואים את זה. גם זיהיתי שיש אנשים שהם בקליפה, הם לא, איך שקצת ככה עושים, או איפשהו זה מעורר להם, אני קורא לזה, אני דוחף איזה מחט, משהו מאתגר טיפה, ישר, אלימות יוצאת, אז אוקיי, זה היה רק, כן, רק מסכה לנסות לשמר משהו שגועש וכמו הרגש, ובאמת לא, התודעה לא עובדת עם זה, היא רק איכשהו מנסה, היא לא יודעת איך בשביל להתנהל בעולם. אז זה בעצם הקרנה. בהקרנה יש גם הזדהות של האגו. האגו נמצא, ההזדהות של אני ישות נפרדת היא בהקרנה. כי אגו זה תמונה מנטלית, איך שאני תופס את עצמי, נכון? כגוף פיזי. כשמפנים את המבט פנימה לחוש אנרגיה או לתחושה, אין תמונה מנטלית. זה אומר, אפילו זה גשר להתחיל להטיב הזדהות עם תמונה מנטלית של איך שאני תופס את עצמי. אז עוד פעם, למרות שהגוף זה לא מי שאני, הגוף יכול להיות כלי רכב להתיר את ההזדהות עם הגוף עצמו. רק הוא גשר חלקי, הוא לא מלא. Okay? ואז אנחנו יכולים להבין איך אפשר להשתמש עם הנשימה ועם התחושה כגשר. אז זה המצבים. יש שאלה לגבי התודעה, מצב של בהירות, מצב של כיסוי ומצב של הקרנה. ובדרך שהתודעה נעה חזרה, היא נעה מההקרנה לכיסוי, לבהירות, למקור, לשקט ולשלווה של המשתנה. בעצם זה התנועה של החזרה. אחד מתמזג לשני, לשלישי ולעצמי. לשקט.